היי hey, כולם, אז ברוך הבא לתוכנית שלי. אנחנו הולכות ביחד היום להסתכל על דברים שאני עושה בבית, ובוא נראה מה קורה, מה קורה בבית. בוא נראה מה אני עושה. אז בוא נתחיל. אוקיי, אז פה אפשר לראות אותי, הנה אני ממש מתחילה לסדר, מארגנת, הנה מכניסה את הכלים של השח לתוך ה... קופסה של השח, ויש שם כפפת בייסבול, אספתי אותה, שקדי מרק, ואני מתחילה בעצם לעשות סדר, כאילו סדר ממש בסיסי. אם יש לכם שיטות מסוימות שאתם מסדרות בהן, אז תכתבו לי פה בקומנטס, אני ממש אשמח לשמוע, וגם אל תשכחו לעשות סאסקרייב. אוקיי, בעצם נשארנו עכשיו בשלב של המפה. הייתה התלבטות אם להרים את המפה או לא להרים את המפה, אני מחליטה בסוף ללכת על זה ובעצם להרים את המפה. הולכת איתה ישר לחדר כביסה, דוחפת אותה למכונה. אני חוזרת. השולחן בעצם נקי עכשיו, זה רגע מספק כזה. השולחן למעשה מפונה לחלוטין. ואז פתאום החלטתי להתפשט. לא יודעת למה, פתאום אמרתי כאילו בוא ננסה את זה. ואז בעצם נכנס לי שיחת טלפון. הנה כאן כאילו אני עונה לטלפון. ואני בעצם ממשיכה ושוכבת על על השולחן. בדיוק איך שאני מתחילה להישכב, אז קורה דבר ממש ממש מצחיק. פתאום מתקשר השליח שהזמנתי לי אוכל, ובדיוק פה הוא מתקשר. הנה הוא מתקשר. אוקיי, מהר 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 מתלבשת. האוכל מגיע. אני שמה אותו על השולחן ואני מחליטה לעשות שיחת טלפון תוך כדי שאני אוכלת. אני מדברת עם חברה שלי, אילה, והזמנתי יותר מדי אוכל. הנה החתול, לא, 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 זה לא בשבילך. אם יש לכם טיפים איך להתמודד עם חתולים שעולים על שולחנות ועל השיש, בבקשה תרשמו לי בתגובה הראשונה. אוקיי, אז אני אוכלת, אני משלבת כזה את הסלט האסיאתי עם הקארי ועם האורז. אני מרגישה ממש ממש בבולמוס. אחר כך אני מתקדמת ואני ממש ממש מנהלת את השיחה הארוכה. ואז דווקא הגיע אחרי שכאילו סידרתי ואכלתי וכזה פינקתי את עצמי, אז אני בעצם עוברת לשלב שהוא שלב דווקא כיפי, שיש לי בית ריק, ואז אני כזה... רוצה קצת כזה להשתחרר, קצת לרקוד. אם יש לכם טיפים איך אתם משתחררות בבית, איך אתם כאילו, מה אתם עושות, אז שתפו אותי פה בקומנטס למטה. ואני בעצם מתחילה את הריקוד, נהיה לי נורא נורא חם, ממש ממש מהר. אני שמה בעצם מוזיקה ממש ממש חזקה, מוזיקה משנות ה-90. אתם יכולות לכתוב לי איזה מוזיקה אתם אוהבות לשמוע. ואז בעצם מה שקורה זה שהילדים חוזרים הביתה. והם בעצם רוצים תשומת לב, כאילו, כי הם רוצים שנכין למוחת ערב, ואני מחליטה ממש להתעלם מהם ולהיות לגמרי בשלי, ואם הם רוצים, הם יכולים לזרום איתי, כי אני ממש צריכה את השחרור הזה, ואתם יכולות לכתוב לי מה השחרור שלכם, ואיך זה פוגש אתכם, כאילו, השילוב הזה בין להיות אימא לבין להיות סתם בן אדם, אז אם יש לכם טיפים, אני גם מרגישה שכל מה שאכלתי בעצם שרפתי אותו מבחינה קלורית, אז אני גם שמחה וגם... משוחררת, ואז בעצם נופלת לנו פה, הנה, פה בדיוק, דורון בדיוק נכנס, לא, אני אומרת לו, לא, לא להיכנס, הוא צריך את הסיגריות שלו, ואני כזה, וואו, הדלת פאקינג סגורה, מה הקטע, אבל מחייכת, מביאה לו את הניירות שלו, מביאה לו את הטבק, מתבאסת, אוי, עושה מין פרצוף, הוא מתנצל, אבל לא באמת מתנצל, אני כזה, אוקיי, תעוף מפה, ואז אני מבקשת שיסגור את הדלת. אתה יכול לסגור? מחכה, הוא לא שומע אותי בכלל שאני סוגרת את, עושה פרצוף, ואז אני אוספת את עצמי ובעצם מחליטה להמשיך את ההקלטה פחות או יותר מהנקודה שהייתי בה. ואז בעצם אני מתעצבנת על יאיה, כי הוא הכין ארוחת ערב רק לעצמו, נצפה בזה שנייה. הכנת רק לעצמך? כן, אני רעב, לא אכלתי כבר כלום, רק אכלתי סיריאל וזהו. כשאני מכינה ארוחת ערב, אני מכינה רק לי? לא. אז למה אתה מכין רק לעצמך? אם אני אכין רק לעצמי, ואני אפנה רק את הכלים של עצמי, אז מה יהיה? מה? אני חייב! אבל מה זה קשור? למה לא יכולת להכין גם ללאה? אני לא מבינה. וזהו, ואז אני הולכת לעבוד.
שזה בעצם להכין את הוידאו הזה. אז תכתבו בקובץ, אם יש לכם משהו לכתוב, וזהו, היה כיף. ביי.